שלום לכולם, ברוכים הבאים, שמי דוקטור גבי עדין, אני מנהל אגף בעלי חיים בשירות ההדרכה והמקצוע במשרד החקלאות והיום אני אדבר על נושא של היבטים ביעילות ההזנה ורפת החלב. על מנת להמחיש את החשיבות של הנושא בחרתי להביא את התפלגות הוצאות לפרה ואנחנו רואים שהוצאות ההזנה מהוות סדר גודל של 60% מסך ההוצאות, בדומה לענפי חי אה, אחרים. קצת רקע, מחיר המספוא עולה ‫בהתמדה בשנים האחרונות, ומשפיע כמובן על הרווחיות בענף הרפת. ‫בענפי הפיתום, ‫בקר, בעלי כנף, חזירים ועוד, חיימים סטנדרטים קבועים ‫ואמות מידה ברורות לגבי יחס ההמרה של מזון לקירו תוצרת. דווקא בענף החלב הנושא פחות ברור, ולכן בהרצאה הזאת... אני אעסוק בבחינת היחס בין קילו חומר יבש ‫לייצור של ליטר חלב, או ליטר חמה, מה שנקרא חלב מושווה אנרגיה. לפי הנוסחה הזו, יעילות הזנה מהווה מניע חשוב בשל השלכות כלכליות ברמת המשק, אותם יש לנטר היטב. שיטות בחומרים, אני הולך למעשה לערוך עקומה של יעילות ההזנה לאורך התחלובה בעזרת שני פרמטרים מרכזיים, תנובת החלב או תנובת החמה וצריכת המזון המחושבת. לצורך חישוב צריכת המזון במהלך התחלובה ובתחלובות השונות של בקר, נעשה שימוש בנוסחת ה-NRC מ-2001 שלוקחת בחשבון ארבעה פרמטרים מרכזיים, משקל גוף, מרחק מהמלטה, יצור חלב ושיעור השומן, לפי הנוסחה הזו. הנוסחה הזאת אומנם מתעלמת ממספר התחלובה, מהעונה ומהרכב המנה, המתייחסת אליהם באופן עקיף דרך גובה התנובה. אז אם אני מפעיל את הנוסחה לחיזוי צריכת מזון, אתם רואים פה תנובת חלב של 38 קילו עם אחוז שומן. ומשקל גוף ומרחק מהמלטה מסוים, אני מקבל תוצאה שצריכת המזון המשוערת היא 26.3 קילוגרם של חומר יבש. אם אני מחלק את המספר הזה בתנובה, אני מקבל את נצילות המזון, שבדוגמה הזאת היא 690 גרם לליטר חלב. אם ההפרש בין התחזית למציאה בפועל בשטח הוא נניח 10 גרם, במקום 690, 700 גרם לליטר, אז אם אני לוקח רפת ממוצעת של 300 נחלבות עם מכסה של 3.5 מיליון ליטר, עלות מזון כוללת, התפעול, אם היא מוארכת בסדר גודל של שקל 70 לקילו חומר יבש, בסך הכל השנתי, ‫הצריכה העודפת תהיה של 35 טון חומר יבש, ששווה לכ-60 אלף שקל בשנה. ‫אז נתוני החלב לניסוי הזה ‫התבססו על נתוני ספר העדר ‫של כלל המשקים, ‫מתוקנים ל-305 יום ‫במהלך שנה שלמה. ‫אתם רואים בקו הכחול המפקירות, ‫הקו האדום המלטה שנייה, ‫והקו השחור זה המלטה שלישית פלוס. ‫נתוני המשקל נלקחו מ-22 רפתות. ‫סדר גודל של שישה מיליון נתוני משקל ‫ששולבו בניסוי אחר ‫עם עוד 250 אלף שקילות לאורך התחלובה, ‫ובעזרת שני הגרפים האלה ‫אנחנו יכולים לחשב את צריכת המזון המשוערת לאורך התחלובה של הפרות. ‫ברגע שיש לנו את הנתונים האלה, ‫את תנובת החלב, צריכת המזון ‫והמשקל הגוף לאורך התחלובה, ‫אנחנו יכולים לחשב את הערכים האלה ‫לפרה הממוצעת בעדר נורמטיבי, ‫שכוללת בערך שליש מפקירות, ‫22 אחוז פרות המלטה שנייה ‫וארבעים וחמישה אחוז פרות בהמלטה שלישית. ‫זה מה שאתם רואים פה, ‫עקומת החלב והחמם, ‫וירידה של משקל הגוף ‫בתחילת התחלובה ועלייה בהמשך התחלובה. וצריכת המזון המשוערת. בחלוקת צריכת המזון בתנובת החלב, אנחנו מקבלים פה את נצילות המזון בתחלובות השונות. שימו לב שהפרות והמלטה שנייה ושלישית הן יותר יעילות ממפקירות, וזה קורה עד 200 יום מהמלטה. למה זה קורה? מכיוון שהמפקירות, יש תנובת חלב נמוכה וצריכת מזון גבוהה. ‫מדובר על בעל חיים ‫שנמצא בתהליך של גדילה. ‫מגמה זאת מתחלפת בהמשך התחלובה, ‫אז למעשה המפקירות הופכות להיות ליעילות יותר מאשר הפרות המבוגרות. ‫וכשאני הולך לפרה הממוצעת בעדר, ‫לפי אותם האחוזים שציינתם מקודם, ‫אז אני רואה שנצילות המזון הגבוהה בתחילת התחלובה, ‫הפרה נמצאת למעשה ‫במצב של מאזן אנרגיה שלילי. חלק מייצור החלב מקורו באנרגיה שמתקבלת מפירוק רקמת גוף ולא מצריכת מזון. בהמשך התחלובה הנצילות יורדת מכיוון שצריכת המזון למעשה זוחלת אחרי ייצור החלב ומשפיעה על היחס ביניהם. מיום ה-80 והלאה, פחות או יותר אחרי שיא ייצור החלב ‫ושיא צריכת המזון, נצילות המזון יורדת באופן ליניארי. בסדר גודל של 0.15% ליום, משלב זה בעצם הדרישות האנרגטיות לייצור כבר לא נזקקות לפירוק רזרבות השומן מהגוף. אני חייב לציין שהעבודה הזאת מבוססת על עבודה קודמת שנעשתה בצפון מדינת ניו יורק על ידי ארדמן, כמו שמצוין כאן, ואחרי שאספתי את כל הנתונים התברר לי שהפרה הישראלית היא למעשה יעילה בסדר גודל של חמישה עד שישה אחוז יותר מהפרה האמריקאית. וההסבר של החוקר הרטמן שאיתו נשארתי בקשר עד היום, זה שהפרה הישראלית בעצם משקל הגוף שלה הוא נמוך יותר מאשר הפרה האמריקאית. ברגע שמשקל הגוף נמוך, הוצאות הקיום הן נמוכות בעצם. ולכן הפרה הישראלית כרגע היא יעילה יותר מהפרה האמריקאית. ‫אז נצילות מזון של פרה ממוצעת ברפת, ‫שוב, לשם המחשה ברפת נורמטיבי, ‫שפיזור ההמלטות אחיד לאורך השנה ‫הוא בערך 180 יום. ‫ולכן אנחנו, אני מציע כאן, ‫לצורך השוואה בין יצרנים, ‫להתייחס לערכי הנצילות ‫ב-180 ימים מהמלטה לפרה הממוצעת, ‫כך שאני מקבל 640 גרם ‫לייצור קילו חלב. ‫או כאילו חמה, ואם אני מסכם ‫בעיניים מה שקיבלנו, ‫למעשה כל משק יכול לבחון ‫את יעילות היצור ביחס לממוצעים האלו ‫בהתאם למבנה העדר שלו ‫והמרחק הממוצע מההמלטה. ‫משקים עם תנובות גבוהות במיוחד או נמוכות במיוחד ‫ימצאו לאורך העקומה ‫את שיעור היעילות בהתאם. ‫חריגות מהממוצעים האלה ‫יכולים לרמז... ‫על פרמטרים שונים, ‫אותם רצוי לבדוק היטב, ‫ויש לשים לב למצבים של יעילות יתר, ‫במיוחד בתחילת התחלובה, ‫דבר שיכול לרמז על צריכת מזון נמוכה ‫או על פירוק רזרבות גוף ‫וירידה חדה במצב הגופני, ‫בריווי מחלות המלטה ‫ופגיעה בביצועי הפוריות. ‫אז מה רצוי לבדוק במצב של חריגות מהנורמה? ‫כאשר יש לנו למשל יעילות נמוכה, ‫מוצע לבדוק ‫את המרחק הממוצע מהמלטה ‫וגורמים שקשורים לתכנון המנה ‫וממשק היבוס, כמו מהימנות תכולת החומר היבש, ‫פחתים במזון המחולק ביבוס ‫ונשפכים לתוך המדרך, ‫נתוני מטריצה, בעיות בניתוח וביצוע הזנה במחשב במשק, ‫בדיקות מזונות שאינם תחת קירוי ‫במרכז המזון וחשופים לגשם, ‫תכנון מנות לא מאוזנות. ‫ושיעור השאריות והיבוסים. ‫השלב הבא, אחרי שדיברנו ‫על צריכת המזון הממוצעת, ‫אנחנו צריכים לדבר ‫על צריכת מזון פרטנית. ‫ועבודה שנערכה ברפת הפרטנית ‫במכון וולקנים, ‫נמצאה שונות גדולה בין פרות ‫בשיעור של בין 30 ל-40 אחוז ‫בצריכת המזון לייצור חלב זהה. ‫ופה אנחנו מחלקים את זה ‫לפי פרות יעילות ופרות לא יעילות. ‫מעט מאוד עבודת טיפוח ‫נעשתה בעולם ובארץ ‫מכיוון ששיפור היעילות ניצול מזון לייצור חלב בבקר. ‫המגבלה העיקרית זה בעצם ‫היעדר אמצעים יעילים ‫למדידת צריכת מזון פרטנית. ‫בנוסף, יש מחסור בסמנים התנהגותיים, ‫מטבוליים, מיקרוביולוגיים, פיזיולוגיים וגנטיים, ‫המאפיינים פרות המצטיינות ‫ביעילות ניצול מזון גבוה יותר. ‫אז בקרה על צריכת מזון פרטנית ‫זה למעשה כלי ניהולי משמעותי. ‫בטווח המיידי הוא יכול לסייע ‫באיתור וטיפול לפרות חריגות, ‫בחינת המנה, סלקציה, ‫הפרדה לקבוצות לא יעילות, ‫הפסקת הזרעה. ‫בטווח הארוך, ‫שתימסה טכנולוגיה אמינה, ‫ידידותית וברת השגה, ‫שתהיה מופצת בקנה מידה רחב ברמה הארצית. ‫ניתן יהיה להכניס את התכונה ‫לאינדקס הסלציה עד לרשימת הפרים. ‫אז מתוך אותה עבודה שציינתי, ‫עבודתו של יהושב בן מאיר וחובריו, ‫שבחן פרות יעילות לעומת לא יעילות, ‫אנחנו רואים פה למעשה ‫בקבוצת הפרות היעילות ‫תנובת החלב פחות או יותר ‫דומה לפרות הלא יעילות, ‫אבל צריכת המזון, ‫הפער הוא מאוד משמעותי, ‫4.4 קילו חומר יבש. ואתם שמים לב שיעילות הייצור, 633 גרם, לעומת 741 גרם, כאשר אין למעשה שינוי במשקל הגוף של הפרות. עלות ההזנה היומית, אם אנחנו לוקחים את אותם השקל 70 לקילו חומר יבש, אנחנו מגיעים להפרש של 7.5 שקל ליום לעלות מנה לפרה הלא יעילה ביחס ליעילה. ההבדל העיקרי, כמו שנאמר, צריכת המזון היבש גבוה בכ-18 אחוז, ההבדל נובע כפי הנראה מפעילות המיקרואורגניזמים בקרס, שמרמז על ייצור המתאן הגבוה של הפרות הלא יעילות. מתאן זאת אנרגיה שמתבזבזת בגזים הנפלטים לאטמוספירה ולא משמשים לצרכי הפרה. ולסיכום, ארגון המזון העולמי של האו"ם פרסם דוח שטוען שבשנת 2050, עם הגידול באוכלוסייה בעולם ‫ועלייה בצריכת המזון לנפש, תהיה דרישה הולכת וגוברת לחלבון מן החי כמרכיב בצונת האדם. התחזית היא עלייה של סדר גודל של 170-160 אחוז, עלייה בצריכת חלב ומוצרה. הדוח מסכם... שיהיה צורך להוריד את רמת הזיהום מפסולת גזי חממה, להגביר את התודעה למחזור השימוש בחומרי לוואי תעשייתיים, לשפר את האפקטיביות בשימוש במים לגידול מספוא, ומה שקשור אלינו, לשפר את נצילות המזון ליחידת ייצור. תודה על ההקשבה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר משרד החקלאות לפרטים נוספים.